לשאול, למה גלינו במצרים 210 שנים, גלות, יותר חמור, עבדות, יותר חמור, עינוי, ועבדום, וארץ לא להם, ועבדום, ועינום, יכול להיות גלות, אבל בלי עבדות, להיות עבד זה נורא. ויכול להיות עבד בלי עינוי, היא גם עינוי. הרי לא חטאנו. לא כתוב שחטאנו. טוב, חטאנו במכירת יוסף. אבל איפה הפרופורציה? וכל אלה שגלו 210 שנה היו מעורבים במכירת יוסף? ודאי שלא. ובכלל, השם הודיע מראש לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך 400 שנה. ולא כתוב שזה עונש. לא כתוב היה, אם, אז, לא. אז למה כל האיסורים האלה בברית בין הבתרים? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי. אז בשביל מה? כל העינוי הזה הנורא. חורבן, גלות ראשונה, אני מבין. בגלל חטאינו, גלות מארצנו, גלות בבל, וגם חורבן בית שני, אני מבין. אבל למה זה? הגאון מבין לה. משיב בקיצור, בפירושו על שיר השירים. לחייו כערוגות הבושם. והוא נגד ספר שמות, כי שם הוא ירידת מצרים, שהיה המחשבה לצרוף אותם בכדי שיהיו יכולים לקבל את התורה. ספתותיו שושנים ועשרת הדיברות ומתן תורה היו שומעים דבר קודשו, נוטבות מעובר וכי גם כן על מתן תורה, כמו שכתוב, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, נתמלא כל העולם כולו בסמים שנאמר נוטפות מרובר. אם כן, זה לצרוף אותנו, לצרוף, לצרף, כדי שנוכל לקבל את התורה. מה זה קשור לחיי? כערוגת הבושם. איפה זה כתוב? ספתותיו שושנים, אני מבין. נוטפות אומר מוהר, אני מבין. אבל איך זה מתחבר לחייו כערוגת הבושם? קודם בושם. יוצא מזה בושם. כל דיבר ודיבר שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, נתמלא העולם בסמים. התורה זה בושם עליון. נפלא, נעים. טוב, הבנתי מה זה בושם. מה זה ערוגה? אדמה שמגדלים בושם. אבל ערוגה, כולם יודעים, צריך לחרוש, וצריך לטפל קשה, וצריך עבודת הקרקע הקשה. ערוגה. הבנתי מה זה ערוגת הבושם. מה זה לחייו?
פירוש על החיים שמגדלים השיער של הזקן. לחיים יש זקן. הם כערוגת הבוסם שגדלים שם מרקחים. ערוגות הבוסם גדלים דברים נפלאים. לחייו שמגלים שיער. ומשערות הזקן נוצר מחשבות אדם. כמו שמפורש בזוהר. טוב, הבנת? זה מפורש בזוהר. מפורש בזוהר שמחשבות האדם יש להם קשר עם הזקן. גם שערות הראש. גם שערות הזקן. מה הקשר? סתרי תורה. סתרי תורה. יש קשר בין הזקן ולבין המחשבות. נכון. ילד קטן, הוא לא חושב הרבה, אין לו זקן. אדם גדל, לא חושב, יש לו זקן. אם כן, לחייו, המחשבות צריכות ערוגת הבוסם. צריך לשכלל את המחשבות. לתקן, לצרוף את המחשבות כדי לקבל את התורה. התורה זה מחשבות. מחשבות עמוקות מאוד וצריך צירוף. אם כן הבנו, גלות מצרים זה לא עונש, זה צירוף. זה זיכוך. הצרות שמגיעות לאדם, לא כולם עונש. כתוב, אם שמעתי, אם לא תשמעו ועבדתם מהרה. אבל לא כתוב להפך. אם עבדתם מהרה, זה בגלל שלא שמעת. יכול להיות סיבות אחרות. למה יש צדיק ורע לו ורשע וטוב לו? ספר קהלת. ספר איוב. איוב אדם טוב וזה, תראו מה קרה לו. אז למה יש לאדם צרות אם זה לא עונש? זיכוך. ניסיון. כפרה. כפרה על עוונות שלו, כפרה על עוונות הדור, כפרה על עוונות שקרו לו לפני שנשמתו באה לגוף. ואפשר לדעת שיש לאדם ייסורים מאיזה סוג זה? לא. פרקי אבות. אין בידינו לא משלוות הרשעים ולא מייסורי הצדיקים. מה שיכול להתפרש, אין בידינו להבין. ככה בספר דרך השם לרמח"ל, שמונה את כל הרשימה שאמרתי, אולי שכחתי. הוא אומר, אבל בכל מקרה במקרה, אנחנו לא יכולים לדעת למה זה נופל על האדם. אין בידינו. כמו שבגמרא אומרים, שאל אותו שאלה, והוא לא עבר בידי, הוא לא יודע לנו. לא, לנסות, לא אמרתי לא לנסות. צריך לנסות, אבל לא תמיד מצליחים. ניסו, ולא עבר בידי. זה לא שעל המקום הוא אמר, אין בידי. ניסה, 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 וזה לא בידי. זה לא בידי. ניסו, ניסו, ניסו להבין מה, למה הייתה שואה, וזה לא בידי. זה עונש. עונש על מה? על איזה עבירה? מה עשינו? חסרות עבירות? כן, לא חסרות עבירות, אבל פרופורציה. ומגע, מה, סבא וסבתא שלי שנספו בשואה אלה הם עבירות? לא, אנשים צדיקים וטובים, לא הם עבירות. לא היה בידי, לא יודע. לפעמים רש"י אומר בפירושו על התורה, איני יודע פירושו. הוא לא יודע. אז שלא יגיד כלום. לא, לא. להגיד כלום, יחשבו שזה מובן מאליו. הוא יודע שיש קושי, ולא היה בידו. הוא לא יודע לפרש.
אבל הרמב"ן פירש. ואתה חושב שרש"י לא ידע את הפירוש הזה שהרמב"ן אומר? הפירוש הזה לא מתקבל עליו, הוא אומר, אני לא יודע. אנחנו לא יודעים. אבל פה, הגאון מווילנה יודע. ועוד הרבה יודעים. זה כדי לזכך. זה לא עונש. לא כל צרה שנוחתת על אדם. בגמרא ברכות, דף ה'. בוא עליו ייסורים, יפשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, מה זה פשפש ולא מצא? הוא לא מצא לעצמו עוונות. אוי ואבוי, זה כבר עוון. כמו שרבינו אברהם בן הרמב״ם מספר שמישהו שאל את הרמב״ם, צריך לעשות תשובה. אבל על מה אני צריך לעשות תשובה? אמר לו הרמב״ם, על זה. על זה שאתה לא יודע על מה לעשות תשובה, תעשה תשובה. איך לא יודע על מה? וכן, בסדר, בוא עליו ייסורי. הוא ודאי הוא עשה עבירות, אבל אין פרופורציה, אין פרופורציה. הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. יתלה בביטול תורה. טוב, הרבה קושיות, וביטול תורה זה לא עבירה, וכו'. הרב קוק מסביר, בעינייה, גם ביטול תורה זה עבירה. זה קשה להגדיר ביטול תורה. לא זוכר מתי דיברנו על זה. מי עם אדם, אני לא זוכר. דיברנו אם מותר לאכול בבית המדרש, אסור לאכול, לדבר, לפטפט. טוב, לא יודע, אני מצד בית מדרש, וזה ביטול תורה. כל הפוסק מדברי תורה מאכילים אותו גחלי רתמים. נורא ביום. הגאון מווילנה לפני מותו ספר כל שנייה ושנייה, ספר כל החיים שלו, לא זוכר, 15 שניות ביטול תורה. אמר לי אחד, זה מכניס אותי ללחץ. תשובה, אתה לא הגאון מווילנה. והרמב״ם גם אומר בשנות הפרקים, פרק חמישי, צריך להתאוורר. לא להתאוורר יותר מדי, זה לא... ואם אני צובע את הבית, זה ביטול תורה? לא, אני רוצה, סבוע. ועל הצבע. ואם אני אתקן את האופניים, ביטול תורה? לא, איך אני אלך ברגל? כן, תלך ברגל. ואם אני הולך לקנות שולחן חדש? מה, לא טוב השולחן הזה? קצת ישן. זה ביטול תורה? ביטול תורה זה שטויות. זה לא שטויות, זה צריך לקנות שולחן. וקודם לקנות ספה. הספה של הרב ציודה, מי שישב על הספה, שקה. אז אפשר לקנות ספה? זה לא ביטול תורה. טוב, תשובה. כל זה לא ביטול תורה. הבעיה, שמכל זה הוא לא יצא תלמיד חכם. מכל התירוצים. זה נכון. כמו אחד, אמר לו ראש הישיבה, למה לא רואים אותך כבר חודשיים? האוטו שלי מתקלקל, הייתי חס ולבור, ואשתי ועושה בת ודוד ודוד ודוד. כל זה נכון, אבל מזה לא תצא תלמיד חכם. אז אם הוא לא יהיה לו תורה, איך הוא יזדקר? התורה מזככת את האדם. אין לו תורה. הקדוש ברוך הוא, שולח לו ייסורים. זה לא נקמה. זה לא עונש. זה חסד, לזכך אותו, כי הגאון לא לומד תורה. אומרת הגמרא, פשפש, בנה לא מצא, ביטול תורה לא מצא, אלה ייסורים של אהבה. ייסורים של אהבה? כותב הרמב״ם מורה נבוכים, אין דבר כזה. אין יכול להיות ייסורים של אהבה. זה תרתי דסתרי. אבל זה גמרא. בסדר. הרמב״ם יודע שזה גמרא, יש לו גמרא בבית. הוא כנראה סובר שזה דעת יחיד, או שאתה לא מבין את הגמרא הזאת. הרב קוק מסביר, נכון. יש, גם אם הוא לומד תורה, יש זיכוכים שאי אפשר על ידי לימוד תורה, אלא רק על ידי ייסור. לומד, לומד יומם ולילה בלי ייסור. ולא היו אנשים. שעמדו תורה יומה ולילה, ולא יהיה להם ייסורים. אלא זה זיכוכים, שאי אפשר על ידי לימוד תורה, אלא על ידי ייסורים. גם לימוד תורה, גם ייסורים. ערוגת הבושם.
צריך הרבה זיכוך. אומר הגר"א, כי צריך לקבל את התורה. התורה זה לא דבר פשוט. שם בגמרא. שלושה דברים, מתנות, נתן הקדוש ברוך הוא, וכולם נקנות בייסורים. תורה, ארץ ישראל, בעולם הבא. למה? אומר המהר"ל, כי זה מעל החומרי. אתה צריך להתנתק מעצמך. תורה זה מעל החומרי. וגם ארץ ישראל זה מעל החומרי. למה זה מעל החומרי? הנה, חומרי. בסדר, ודאי יש סד חומרי בארץ ישראל. אבל זה ארץ הקודש, זה קדושה. באמת, אם אתה מתייחס לארץ ישראל כאל דבר חומרי, אז אתה מגיע לכל המשברים שיש היום במדינה. בעולם הבא זה ודאי מעל החומרי. אז אתה צריך להתנתק מהחומרי, ואתה חומרי. אז בשביל זה צריך ייסורים. זה לא עונש, זה טובה. כדי להשתחרר מן החומרי ולזכות לתורה, שהיא לעילא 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 לעילא. עם ישראל זה לא עם גשמי. עמים גשמים יש הרבה. כל כדור הארץ מלא. זה עם שהיא נשמת העולם. ממלכת כהנים וגוי קדוש. והקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לו דירה בתחתונים, בעם ישראל. אז הוא צריך להתרומם. והקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבינו, בסנה, הקוצני, אותו דבר, קוצים וכו'. הבנו מה שאומר הגאון מווילנה בקיצור, ומה שהרב קוק אומר באריכות. איפה? בעולת ראייה. איפה בעולת ראייה? אגדת פסח. וכאשר יענו אותו, כן ירבה, וכן יפרוץ. אתה רואה? מפורש. הצמיחה של עם ישראל על ידי העינוי. קושיה. למה על ידי העינוי? כדי לצמוח, צריך תנאים טובים. נחמדים, נעימים, לא סיבוכים ולא קשיים. טעות. יש שני כוחות שפועלים על האדם. כוח החופש, כוח הרווחה והכוח הדוחק, הכוח העוצר, הכוח המונע, הכוח המחנק. איך הכוח המחנק? והעוצר, עוזר, כי הכוחות מתקבצים בפנים, לא יכולים להתגלות, ואז הן כשמתפרצים, הן מתפרצים ביתר עוז. דוגמה, חורף. בחורף, כל כוח העץ עצור בעץ. אין פרחים, אין עלים, אין כלום. ובקיץ, איזה התפרצות, כוחות. אותו דבר כאן. אבל, כשהיינו במצרים, גם נפלנו. נפלנו הרבה. נכון. ממתת שערי תומה. נכון, נכון. אבל, והקדוש ברוך הוא ידע את זה מראש, נכון. אבל הוא ידע, אבל הוא עשה את החשבון. להביא את הברכה העצומה של עם ישראל, צריך גם הכוח הדוחק. גם הכוח המרחיב, גם הכוח הדוחק. כדי שהנשמה תתעלה מנשמה של כל עם, כל עם מלא אדמות, לעם מיוחד. עם שמקבל את התורה. מקבל, שייך, מתאים, מקבל את התורה. בשביל זה צריך כור הברזל. כור הברזל. יודעים מה זה כור ברזל? לא יודע. כנראה כבר אז היה כור ברזל. עכשיו יודעים לייצר פלדה.
הפלדה זה משהו מופלא. כי ברזל הוא מחליד. פלדה לא, פלדה על חלד. כי ברזל הוא רך. אדם יש לו חרב ברזל, בוינג על הראש, יאו. אז אפשר לעשות את הברזל קשה. מחממים באש, שמים במים, ברזל מחוסם, קשה, בוינג, נשבר. אפשר לסדר שלא יישבר? כן. מחממים ברזל, נעשה אדום, נותנים לו להתקרר, בוינג, הוא לא נשבר, מתקן. אז אי אפשר להילחם. אז היו להם חרבות, בימות הביניים, אבות כאלה, עם שתי ידיים, ככה אפשר לעבוד. פלדה. זה גם גמיש. זה לא מתעקם, זה לא נשבח. ראיתם כבר? סכין, פלדה, פה. עם שיניים. זה מופלא. איך הנס הזה? איך הנס הזה? מכניסים מולקולות של פחם. בין המולקולות של הברזל. זה הכור שהמציא האנגלי, מסמר. מתאים, מסמר. מסמר. פלדה, ברזל. פחם. תחמם. טונות טונות של פלדה בעולם, בונים הכל. גשרים, בתים, הכל. האמת היא שהערבים כבר ידעו לייצר פלדה. פעם הערבים היו משכילים. היו משכילים יותר מאירופאים. אירופאים טיפסו על העצים והערבים. היו מאוד מתורבתים. גם מדעית, גם פילוסופית. כבר 400 שנה הם דורכים על המקום. אבל פעם, הם היו בעלי רמה. הערבים. למה זה קרה? זה לא הנושא. קרה. לקחו סעיף, חרטו חריטות, שמו על זה פחם חם, וחיממו, חיממו. שעות ימים, ולאט לאט הפחם נספג, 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 היה להם חרב מפלדה. זה לא כמו מסמר טולות אלפי טונות, פלדה. יכלו לחתוך סוס עם החרב הזאת באמצע. כל כך היה קשה ומחודד. זיקור. לייצר פלדה. אז לא ידעו לייצר פלדה. אבל ידעו לייצר ברזל. אם כן, הכוח הדוחק, לא לתת לכוחות של עם ישראל, לבוא לידי ביטוי. ואז הכוחות מתקבצים, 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 מתבשלים בתוך עצמם, ומגיעים למדרגה עליונה. או לטריה ב', ר' סמך ב'. בו לטריה ב', ר' סמך. עבדים היינו. עבדים זה שפלות, שפלות נוראה. מתחיל בגנות ומסיים בשבח. כלומר, מהר"ל, הגנות היא מכינה את השבח. זה הכנה. איזה הכנה? מה זה מכין עבדים היינו? זה מכין להיות עבדים. צריך להיות עבד.
עבודת השם זה עבדות. אני עבדך מלמתך מתחת למסרי, עבד. אתה צריך ללמוד להיות עבד. אבל מה זה קשור? סתם זה עבד למצרים. זה עבדות, שפילה, נוראה, איומה. וזה עבדות השם, שהוא החירות העליונה. תשובה, אבל יש משהו משותף. מה? עבדות. אתה לומד להיות עבד. אבל זה עבדות שפלה. אחרי ניקוי העבדות השפלה מן השיגים, נשאר לך עבדות השם, שהיא החירות העליונה. ואתה, אבל אם היינו, היינו. אתה בני חורין. שיר רבי יהודה הלוי. עבד השם הוא לבד חופשי. ודאי האידאל זה החירות העליונה של האדם. אבל עבדות השם מצטרפת לחירות העליונה. אם כן, העבדות היא הכנה. קודם אמרנו מצד עצירת הכוחות, חיסכון בכוחות. לא לבזבז כוחות, לשמור. בית, לימוד העבדות. מאמרי אריה מימה 64 והם ארורו את חייהם. נפש עבדותית לא מרגישה מרירות. בעבדות. לא מפריע לעבדות. אהבתי את אדוני. לא אצא לחופשי. אני רוצה להיות עבד. יש לו נפש עבדותית. סוגריים. אולי תעלו לארץ. אהבתי את אדוני. אהבתי את יוהנסבורג. ושטרסבורג וויליאמסבורג. אבל תבואו לתל אביבבורג. לא. מה אוהבים בגלות? מה אוהבים? לכן לא באים. ראיתי מכתב. ראשי הקהילות הרפורמיות בגרמניה. כבוד השר. השר הראשון, כבוד השר, פריים מיניסטר. בזמן האחרון, אנחנו מרגישים לא נעים בגרמניה. אנחנו מרגישים יחס לא טוב. למה? אנחנו אזרחים טובים. אנחנו אוהבים את גרמניה. את השפה של גרמניה. את התרבות של גרמניה, את השמש של גרמניה. אפשר לחשוב, שמש אחר. אנא יפעיל כבודו השפעתו הברוכה, שזה יחדל. שכחתי את השם של השר, היטלר. זה המכתב שהם שלחו להיטלר. הרפורמים בגרמניה היו נגד הציונות, היו פרו-גרמנים מאוד מאוד. התחילו השואה, השינו דעתם. כבר לא היו כל כך בעד גרמניה בכלל, ונעשו ציונים. לא ציונים שעולים לארץ, אבל פחות לא נגד. אמרו שהרצל הוא הזוי, הוא נביא שקר משיער שקר, אידיוט מדופלם, איזה עלבונות שפכו עליו. התחילו השואה, הפסיקו לשפוך עליו עלבונות. עברו לגרמניה, הם ציונים, אבל הם לא עולים לארץ. הם ציונים בעיקרון, לא עולים לארץ, לא מבקרים בארץ, כלום, שום דבר. 0.5% מהם עלו לארץ. ופה בערך גם אותו דבר. 0.5% מהיהודים בארץ הם רפורמים. אז למה הם כל כך מבלבלים הרבה את המוח? יש להם כסף.
מיליארדים של כסף, סטרלינג, דולר, איבן פזטס, המון המון. ויש פה אנשים שאוהבים כסף. זה מחלה. לכן השתדלנו פה בישיבה שלא יהיה כל כך הרבה אוכל, לא יהיה כל כך הרבה, שלא יבוא כסף. אתמול טראמפ אמר, נכון שאנחנו מזיזים את הכוחות שלנו מסוריה, אבל אנחנו עוזרים את מדינת ישראל, מדינת ישראל. אנחנו נותנים להם לפתח את הכלכלה, אבל בחצי מיליארד דולר. זה בדיחה. מה זה 4.5 מיליארד דולר? זה כמה אחוזים של תקציב המדינה? הוא שקרן. והוא לא נותן את זה בדולרים. הוא נותן את זה בסחורה. ואתה חייב לקחת סחורה, אתה לא יכול לקבל כסף. טוב, סחורה זה תמיד טוב. אבל אותה סחורה שמקבלים מהם, אסור לנו לקנות במקום אחר. אסור לנו לייצר. כי הם נותנים לנו סחורה. ולמה הם נותנים לנו סחורה אם לא צריכים? כדי שלא תהיה אבטלה בארצות הברית, מקימים מפעלים ומייצרים תוצרת. אבל הם לא צריכים את התוצרת. אז הם נותנים לנו את התוצרת. שבגלל זה הם מצילים שם מיליונים מאבטלה. ותמורת התוצרת שהם נותנים לך, אתה חייב להיכנע לתכתיבים שלהם, אחרת לא ייתנו לך 4.5 מיליארד דולר. אבל זה גם מבדיחה 4.5 מיליארד דולר. אם אני הייתי ראש ממשלה, הייתי לוקח 4.5 מיליארד דולר, זורק להם בחזרה. זה לא שווה כלום. אנחנו נותנים, והם גם נותנים לכל מדינות ערב. אנחנו נותנים למדינת ישראל יותר מכל מדינה ערבית. שקויח. אבל כל מדינות ערב הם ביחד נגדנו, וכולם יחד מקבלות יותר מאיתנו. בקיצור, בתור שקרן, מגיע לו שקויח. זה כישרון, כישרון. לפעמים מותר לשקר. לפני השלום, לפני מסכתה, פוריה, הושפיזה, אז אפשר ללמוד ממנו. איך משקרים. בקיצור, היהודים שם מאוהבים בגלות. עד היום הזה. גם אחרי השואה הם מאוהבים. אהבתי את אדוני. אז נפש שפלותית, עבדותית, היא לא חשה בעיה בעבדות. לא יצא לחופשי. אבל אנחנו נפש חירותית. עם ישראל. זה טבוע בנו, מאברהם, מיצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה. ולכן כשאנחנו עבדים, אנחנו סובלים סבל נורא. וימררו את חייהם. והסבל הנורא הזה, הוא מגביר את תשוקת החירות. מדבר שור קופנון ב' וימררו את חייהם. אבל אם השם רוצה למרר, בסדר. הבנתי. גלות, הבנתי. עבדות, הבנתי. עינוי, הבנתי. אבל למה ממצרים? ערוות הארץ. המקום הכי מושחת בעולם. כתוב בתורה, כמעשה ארץ מצרים, כמעשה ארץ מצרים. למה שם? וברור
שניזוקנו מזה ונתמנו מזה, למה שם תשובה? ולמה הנשמה יורדת לגוף? גם הגוף זה משהו מלא טומאה, מלא לכלוך. לא מצאת לנשמה משהו יותר טוב מזה? ודאי אפשר למצוא לנשמה יותר טוב מזה, אבל זה בכוונה, זה הניסיון. ירידת הנשמה לגוף היא ניסיון, כי הגוף מושך בכל מיני כיוונים. ספר התניא פרק א', הנפש הבהמית מושכת את האדם, ואדם צריך להילחם. ספר מסילת ישרים פרק א', החיים הם מלחמה. כוח הרע, היצר הרע, הניסיון, אבל הבחירה החופשית. להשתחרר, להילחם, לצאת מזה. ובסוף, מה היה איתנו? נכשלנו? לא נכשלנו? כן ולא. מצד מה נכשלנו? ממתת שערי תומה. מצד מה לא נכשלנו? שער הנון לא עבר. מצד אחד נכשלנו, הללו עובדי עבודה זרה, לא עובדי זרה. מצד שני לא נכשלנו. ארבע דברים שמרנו מישראל. בזה, בתומת עריות, לא נכשלנו. אישה אחת, במשך 210 שנים, שלומית בת דברי, אחת, ופרסמה הכתוב. מתוך מיליונים, מיליונים, מיליונים. זה מדרגה. ממי למדנו את זה? מיוסף. כי האדם המודרני אומר, איך אפשר לעמוד ביצר המין הוא חזק, אין לי כוח, התורה דורשת דברים בלתי אפשריים. חלש. אבל יוסף היה 13 שנה עם אשת פוטיפר ועמד. אתה רואה שאפשר? לא, אני לא יכול לעמוד. אתה יכול. אבל עובדה שאני נכשל, כי אתה רוצה להיכשל. אני רוצה, כן אתה רוצה. אל תספר סיפורים. אתה משובחה חופשית. ובזה לא חתנו. ושלומית בדברי כן. אמנם כתוב שהמצרי לקח אותה בכוח, אבל היא הייתה אשמה, כי הייתה אומרת שלום. שלומית, שלום. מה שהיא מביא שם. מה, אסור לומר שלום? ודאי שאסור לומר שלום. נפסק. בשולחן ערוך, בגמרא, בשולחן ערוך, ברמב"ם. אסור לו איש לומר לאישה שלום, לאישה לומר לאיש שלום. למה אומרת הגמרא? קידושה אין כל באישה ערווה. אבל חשבתי שכל באישה ערווה זה לשיר. לא, אומר הרשב"א ברכות כ"ד דלת. זה תלוי באיזה ניגון אתה אומר שלום. אתה פוגש את בדודה שלך, שלום, בסדר, נימוס. שלום! זה כל באישה ערווה. ככה לא אומרים שלום לבדודה. שלום! ככה תגיד שלום לאשתך, תגיד שלום לאמא שלך, לבת שלך, לסבתא שלך, לנכדה שלך, אין בעיה. לחבר שלך, לחברותה שלך, חברותה, שלום. תפסיק עם השטויות שלך. זה אפשרי. אבל אתה לא יכול לומר לאישה זרה, או היא לומר לך, שלום. וזה מה שהיא עשתה. ככה זה התחיל, זה נגמר מאוד. אבל הייתה אחת. אז החזקנו מעמד. בזכות מי? יוסף. כולם ידעו את הסיפור הזה של יוסף. אם הוא עשה את זה, גם אנחנו. כמו שאומרים בארץ שם מעבר לים,
If he can do it, we can do so. We can do better. אם הוא עשה את זה, גם אנחנו יכולים לעשות את זה. יכול לעשות את זה יותר טוב. לא יודע אם עשינו יותר טוב. עשינו. We did it. אני אומר באנגלית, כי במצרים. זה מחלוקת אם במצרים דיברנו מצרית או עברית. כתוב, לא שינו את לשונם. נכון. אבל יש מדרש שאומר שמשה, שכשהשם התגלה בהר סיני, אנוכי זה מצרית. אנוך. אנוך במצרית זה אני. אנוכי זה במצרית. ולמה הוא דיבר מצרית? הקדוש ברוך הוא לא יודע עברית? משל, אומרים חז"ל, לאדם היה בבית הסוהר. בא שהוא, בא מישהו, שחרר אותו בבית הסוהר. אפילו מתבייש. הוא כבר לא שייך לחבר'ה. אז זה שמשחרר אותו, אומר לו שלום בשפה של בית סוהר. כדי שירגיש טוב. אז הקדוש ברוך הוא, שלא נרגיש נבוכים ובוישים. אז הוא אמר לנו במצרית, אנוכי, אנוכי. זה דיבר קצת ביידיש, קצת בלדינו, כדי לתת הרגשה טובה. אבל אמר כתוב שדיברנו עברית, ופה כתוב שדיברנו מצרית. יש אומרים מדרשים חלוקים, יש אומרים, דיברנו עברית עם מילים במצרית, או מצרית עם מילים בעברית. איך קוראים לזה? יידיש. לדינו, ערבית יהודית, וכן הלאה וכן הלאה. כנראה, זה מה שדיברנו. יידיש זה גרמנית עם מילים בעברית. אבל גם הגרמנית היא לא במבטא גרמני. היא במבטא, לא יודע מה, יידיש. שמשתנה. יש יידיש של פולניה, יש יידיש של רוסיה, יש יידיש של ליטא, יש יידיש של גרמניה, של אוסטריה, זה לא אותה יידיש. של הונגריה, זה לא אותה יידיש. אדם מדבר ביידיש, פותח את הפה, אומר שלוש מילים, אתה מהמדינה הזאת, מהעיר הזאת, מהרחוב הזה, מספר זה, קומה זאת. על המקום, יודעים. זה לא אותה יידיש. למה? כי היידיש של הפולנים, יש מילים בפולנית, וקצת הטעיה פולנית. והיידיש של ההונגרים, יש מדי פעם מילה בהונגרית, עם הטעיה הונגרית. מיד יודעים. בבתי יעקב מספרים סיפור של צג בתולות, זוכרים? צג בתולות שנשבו לקלון אצל הנאצים, כדי שישמשו. בזנות. לקחו רעל, מתו כולם. אז הרבה מספרים על זה בבית יעקב, מסירות נפש. הסיפור הזה לא היה ולא נברא. א', זה היה אסור אצל הגרמנים, בגלל טהרת הגזע. ב', זה כתוב, המסמך אחד, כתוב ביידיש. וזה אמור שהיה צריך לקרוא, לא זוכר איפה, בהונגריה. אבל זה יידיש של ארץ אחרת, אם כן זה בלוף. זה לא אותה יידיש. יו. יו. אז יכול להיות שדיברנו חצי מצרית, חצי יידיש. לא משה רבינו, הוא דיבר מצרית צחה, כי הוא גדל בבית פרעה. כן. אתה לא יכול לדבר בלדינו, כמו כולם, נו. אז מה זה אומר? אנוכי עשה בכורך. יכול להיות שגם הוא ידע. הוא רצה לדבר עשווית. אז לדבר עשווית, זה עשו, ככה דיבר. כמו שאדם בארץ כזה. תראה, תביא לי דרינקים.
אתה לא יכול לומר שתייה? תביא לי דרינקים, תלחץ על הברקסים, כי מעצורים זה לא פועל, רק ברקס. תראה, אני מדבר איתך דוגרי. ודוגרי זה בעברית? לא, זה מסמך רסמי. רסמי זה בעברית? אז אנשים מכניסים מילים פה ושם. לפי הרב קפח אסור. מי שלא מדבר עברית, יש לו תשובה הלכתית. או מדבר עברית עם טעויות, עם שגיאים, חייב כללה, מלכות ומריטת שיער. כי כתוב, בזמן עזרא ונחמיה, ואקל אלם, ואקם, והמריתם בשערותיהם. למה? חציו מדבר אשדודית. חצי עברית, חצי אשדודית. אבל כתוב קודם שנעשו נשים נוכריות. על זה. זה נכון. ככה מבינים את הפסוק. אבל בתרגום לערבית של רבי סעדיה גאון, הוא אומר שגם על זה. לכן הוא אומר, מי שמדבר עברית עם טעויות, וכן הלאה, מכניס מילים בלועזית. הרמב״ם לא מכניס אף מילה בלועזית במשנה תורה. אף מילה. סברה, אין סברה. איך ראה דעת? המילה היחידה, סנהדרין. לא מכניס מילים בארמית. מה זה השפה שלנו, הארמית? מה היא נפקא מינה? אם כן, כנער ישראל ואהבתו, וממצרים קראתי לבני. כלומר, מה שחטאנו במצרים, אנחנו לא אשמים. זה כמו נער. מה אתה רוצה מהנער שעושה שטויות? השם שם אותו בגוף. אז בגלל הגוף הוא עושה שטויות. הילד, אי אפשר להשים אותו. מה, אז הוא כל הזמן? לא, הוא יצא מזה. אבל זה לוקח זמן. אם כן, מצרים, כמו שהפרט, הוא יורד לתוך הגוף, הנשמה, גם הנשמה, גם האומה, ירדה לשם. וזה אותו ניסיון. ניסיון הפרט, לא להיות משועבד לגוף. ניסיון האומה. והצלחנו, חלק הצלחנו, חלק לא הצלחנו. כל זה הכנה, הכנה. המטרה זה התורה, המטרה זה העינוגים העליונים של ארץ ישראל. אז תתענג על השם. אז תתענג על השם. על השם, אבל תתענג. אבל כדי להגיע לאז תתענג על השם, קודם יש חומר ולבנים ובכל עבודה בשדה. כל עבודה קשה, עולת ריה בית ריש נות זין. הוא גם הביא את הזוהר. בחומר, קל וחומר. לבנים, ליבון הלכה. בכל עבודה קשה, שכחתי מה אומר הזוהר. עבודה קשה בלימוד. הלימוד, לימוד גמרא, זה עבודה קשה. אבל בסוף, זה תענוג עליון. זאת המטרה, ארז זבת חלב, ודבש, ארז, ובמדרגה העליונה, אין הבדל בין הקבלות על מלכות שמיים והעבדות, לבין העונג העליון, התענוג העליון. ובזה אנחנו עושים שלום. בין המחלוקת הכי גדולה שהייתה אצל היוונים העתיקים. כפי שמביא גם הנזיר בהקדמה לאחד מהספרים של הרב קוק, כנראה כערך ג' תלמידי אפיקורוס, אפיקוריאנים, אמרו החיים
זה ליהנות. זה להתענג, להתענג. כל המרבה להתענג, הרבה זה משובח. והסטואים אמרו, לא. החיים זה בשביל חובה. זה למלא חובתו, מידות טובות. זה לא בשביל להתענג. אפיקור אומר חובה, לא חובה. לא אכפת לי חובה, שזה חובה נעימה, ולא חובה להתענג. מחלוקת. אז החיים זה בשביל חובה או להתענג? מסילת ישרים. חובתו של האדם בעולמו להתענג. רגע, הלנו אתה או לזוננו? למי אתה שייך? אתה שייך לסטואים או לאפיקורוס? אני שייך לעצמי. אני שייך לריבונו של עולם. האידאל הוא שמילוי החובה הוא התענוג הכי עליון, ושהתענוג זה החובה, בעל השם זה החובה הכי עליונה. אני בעד. כן, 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 זה בעולם הבא. אפשר, ממידת חסידות, חלק מזה. אבל ההכנה היא לא כזאת. בהכנה אתה לא מתענג. בהכנה אתה ממלא חובתך וכו'. אפיקור, הוא ישב בגן, היה לו גן יפה, עם ערוגת הבושם. הסטואים ישבו תחת השער. סטואה ביוונית זה שער. איך אומרים במשנה שער? סטיו או סתיו. סתיו בעברה תימנית. סטאו. סטאו. קמץ זה או. וו זה ווא. וואו. סטאו. סטואה. סטואה. שער ביוונית. סטואה. סטואה. הוכחה. לברה התימנית. אבל אתה לא חייב להיות תימני. יש מקילים. להיות ספרדים או אשכנזים. יש גם הוכחות נגד עברה התימנית. אל תדאגו. במיוחד שיש 5 עברות תימניות. וכל אחת חולקת על השנייה. וגם יש בלדים, יש שמים, אנטי שמים. יש או לא? לא משמם. יש רחובות שיש 10 בתי כנסת תימנים ואין מניין באף אחד. וזה לספרדים, אותו דבר. זה לאשכנזים, אותו דבר. רואים שיש אחדות? אחדות בשטויות. טוב. היום שאלה. הציעו לי בחורה, אבל היא הולכת על פי הרב מזוז. ואני הולך על פי הרב עובד יוסף, אז לקבל את השידוך. יש לו מזל שהוא שואל דרך אס-אמס, אחרי אתה הייתי הורג אותו. רק אי אפשר להרוג דרך אס-אמס. מטורפים. הקיצור. אבל תתכוננו נפשית. 3 חודשים של בחירות, פחצרם סקשן. יורקים, יורים, מלכלכים וכל זה, ונונסטופ. הזהרתי אתכם. לא לקחת ללב. סתם. פעם הייתי במילואים, התווכחו אחד דתי, אחד, לא זוכר. אחד ימני, אחד שמאלני. אומר, אתה אומר שטויות. אני אומר שטויות, אתה אומר שטויות. אתה מרחיב את המדינה, אתה מרחיב את המדינה. חבל שאנשים כמוך, הנאצים לא הרגו אותו. מה אתה אומר? אני אומר מה שאתה שומע. חבל שנאצים לא הרגו אותך, אנשים כמוך. אמר לו, תגיד, אם אני נופל תחת האש, פצוע, אתה זוכה להציל אותי? בוודאי אני זוכה להציל אותך, נבלה. איך אתה שואל שאלות כאלה? אז למה אמרת נאצים? סתם! ומתחבקים ומחליפים סיגריות. סתם, סתם, לא. לא לקחת ללב.
זה סתם. זה תרבות דיבור כזאת. זה בכל המדינות. פעם הייתה מלכת, ראש ממשלת אנגליה, קשוחה, גברת תאצ'ר. אמרו, אשת הברזל או משהו כזה. איך היא דיברה, ניבלה את הפה. היפנים ונמלים. הצרפתים, חסרי כוח גברה, שמירה אותה לשם, לא, יורה בכל הכיוונים. So is speaking a lady. אבל זה הסגנון שם. לא לשים לב. זה לא באמת. זה סתם. יום אחד ככה, אתה אידיוט, אתה טמבל, ומחורת עושה קורית ברית פוליטית, הוא אידיוט, הוא טמבל. אבל אתמול, אתמול זה אתמול, היום זה היום. צריך להיות, צריך פתיחות. צריך פתיחות. כמובן, זה מאוד מצער אותנו, כל הדברים האלה. וצריך הרבה לעבוד ולתקן בעניין הבחירות. להיזהר מאוד מאוד בשמירת הלשון. מאוד מאוד. כל השנה, קל וחומר אז. אם כן, על מה דיברנו? אז תתענג על השם. זה האידאל. אבל אי אפשר לקפוץ. צריך זיכוך להגיע לזה. זיכוך במצרים וזיכוך של הרבה הרבה דורות. הרבה הוא כותב על זה הרב קוק. בולת ראייה, הלל הזקן, לוקח מצה ומרור וכורך ביחד. המצה, החופש, העליון, והמרור, שמקשה עלינו. אבל אם אנחנו בדרגת מצה, אנחנו בדרגת מצה בכוח, לא בפועל. אז צריך מרור, לוקח מצה ומרור, כורך ביחד. אגב, הלל הזקן עצמו, הוא בחיים שלו אכל הרבה מרור, וגם מצה, וגם מרור. ועל ידי זה, הוא נעשה הלל הזקן, על מצות ומרורים יאכלו. גם היום, במדינת ישראל, מאמרי הראייה, מאמר, זמן חירותנו, זכר למקדש כהלל, מאמרי הראייה, עמוד, לא מצליח לקרוא. 261-361, זה טעות. 287, טוב, קיצר, מאמרי הראייה. זה קל למצוא. הוא גם אומר, גם בזמננו שיש הגאולה, יש מצות, יש מורים יחד, מעורבבים. לא לקחת ללב, בסופו של דבר. כל המרורות ייעלמו. מידתו של הלל, תנצח, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה. גם בתוך האורות הנעימים אשר לצמיחת קווי הישועה, גם בהם, עצמם רבו מרירות המחשקים, אשר רבו סבלותינו מבית ומחוץ. אבל כל זה לצעוד לקראת גאולתו, תחייתו ונחצו וכו'. גם המרורות. עד כאן היום.